שלום חברים, כאן אלון סימקוביץ' ממכנה פסגות. היום ה-22 במרס 2022, יום שלישי, ובסקירה זו אנחנו נעבור על השוק, נעבור על צמדי מטבעות, מניות, סחורות, נעבור גם על עסקאות יפות שביצענו בעבר ונלמד גם איך לנהל אותן להמשך תנועה, וגם נעבור על מניות יפות שמצאתי לנו להיום, על מנת שנמצא לנו גם אפשרויות כניסה בעתיד, נעבור גם לאירועים כלכליים מן העולם, חדשות, והדבר הראשון שהייתי רוצה קודם כל להזכיר לכולנו, זה שביום חמישי בלילה, או בין חמישי לשישי, יותר נכון, השעון מתחלף בארץ, בשאר עולם, בסוף השבוע הזה, והופך להיות שעון קיץ, מה שאומר שההפרשי שעות בינינו לבין ארצות הברית, חוזרים להיות כרגיל, 7 שעות בינינו לבין מזרח ארצות הברית, כך שהמסחר בארצות הברית כבר מיום שישי הולך להיפתח כרגיל בשעה 4:30, ולהינעל בשעה 11. אז זה מבחינת איזושהי ידיעה ארגונית. דבר נוסף, בזמן שאנחנו לא נפגשנו, כבר יום אחרי הסקירה הקודמת, היה לנו ריבית בארצות הברית, הודעת ריבית בארצות הברית, וגם אתמול היה נאום של הנגיד, צפוי עוד נאום ביום חמישי הקרוב. מה הוא אמר בשני הנאומים האחרונים, מה הוא גם צפוי, איך הוא צפוי להתנהג. אז קודם כל עובדות, ככה, הריבית עלתה ב0.25%, הריבית עלתה ב0.25%, מה שאומר שהריבית בארצות הברית כרגע היא 0.5%. הוא אמר בנוסף לזה שיש במהלך השנה עוד מספר פגישות, עוד 6 פגישות עד לסוף שנת 2022, והוא מתכוון להמשיך להעלות ריבית בכל פגישה ופגישה, כך שחוזים שהריבית בסוף השנה הזו תגיע ל2%. השוק אוהב יציבות, השוק אוהב כבר את המידע שהוא קיבל, השוק גילם את העלאת הריבית, גם הצפויה בירידות שהיו בחודשיים האחרונים, ומאז, מאותו יום, אנחנו חווים עליות. כן. אתמול הוא נועם ואומר, חברים יקרים, למי שחשב שהעלאת ריבית זה 0.25%, אז אני בא כאן ולהעיר לו, להזהיר אותו, שהעלאת ריבית, במידה והאינפלציה לא תתמתן, עליית ריבית יכולה גם להיות בקצב גבוה יותר, כלומר בקצב של 0.5%, כלומר בקצב של בקצב של 0.5% כל העלאת ריבית, כך שאנחנו צפויים אפילו עלולים, יכולים לסיים את השנה אפילו באזורי ה-3% ריבית. השוק קצת לא אוהב חוסר ודאות, השוק קצת עלול להגיב בקצת ירידות, כי הוא פחות אוהב חוסר ודאות. הדבר הזה אני מניח יתבהר בשבועות הקרובים, וגם ביום חמישי בנאום הנוסף שלו, כנראה שהוא גם ישאל שאלות במהלך הנאום הזה, וייתכן ואנחנו נקבל איזושהי הבהרה מסוימת. אני מסתכל על הריבית בארצות הברית, אני גם מסתכל על האג"ח, על מחירי האג"ח ועל התשואות של האג"ח. קודם כל מחירי האג"ח באמת יורדים, אנחנו רואים שהם חזרו לקרקעית שלהם, וזה מסמל באמת על היציאה של המשקיעים מהשוק הבטוח, במרכאות. שוק בטוח זה שוק שאני יודע שאני שם היום $100, ואני יודע שבעוד 10 שנים אני אקבל $100. אולי אם לא מי יודע מה ריבית עליהם, וייתכן ואני אפסיד גם מעליית
האינפלציה, נשחקת המטבע, אבל אני יודע שאני שם היום 100 דולר ואני אקבל בעוד 10 שנים 100 דולר, וזה נחשב שוק בטוח, כלומר הסוחרים יוצאים בצורה אפילו אגרסיבית מהשוק הבטוח, משוק האג"ח, וכנראה חוזרים לשוק המניות, כי הם קיבלו איזושהי יציבות מסוימת, גם מתחילת השנה שחווינו ירידות, גם מכיוון שעברנו שנתיים מאוד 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 רווחיות, וירידות בתחילת שנה למימוש רווחים, זה דבר דווקא טבעי ומקובל. דבר נוסף, ההתגלמות של עליית הריבית, גם גרמה לירידות, והמשבר הפוליטי-ביטחוני במזרח אירופה גם גרם לירידות. תכן והמשקיעים כרגע מרגישים איזשהו ביטחון, והם יוצאים מהשוק הבטוח ועוברים לשוק המניות, שאנחנו רואים ששוק המניות חוזר לעלות. כבר החודש הזה, בעקבות בעיקר השבוע שעבר, הופך להיות ירקרק, לא נשאר לנו ימים רבים עד לסוף החודש, אבל חוזר להיות ירקרק, ואנחנו רואים באמת, למעשה כמעט כל סוף חודש, אנחנו חוזרים איזשהו חזרה של קונים, גם בחודש ינואר, אנחנו רואים את הפתילה פה, חודש פברואר, וכמו עכשיו חודש מרס, אותו הדבר. כל אלה שמתכוננים שהשוק יגיע באמת לאזורי ה-3.8, 3.7, 3.6, הדעה שלי כרגע זה אם לא נקבל עוד משבר ביטחוני או המשך רע של המשבר הביטחוני שאנחנו חווים, אז לדעתי אנחנו סיימנו את הירידות. משברים ביטחוניים שיכולים להיות, עשויים להיות, זה קודם כל כמובן איזשהו אסקלציה של המשבר במזרח אירופה, זה דבר אחד. דבר שני, כבר שזה איזשהו חשש שעדיין אין לו איזשהו ביסוס בין סין וטיואן. משבר ביטחוני נוסף יותר קשור למחירי הנפט, אנחנו רואים שסעודיה מעטה את קצב הפקת הנפט, לאחר שהיא באמת אמרה בעבר, לפני מספר שבועות, תחת הנפט, תחתו בגרף היומי, אנחנו רואים שהנפט זינק עם פתיחת המלחמה במזרח אירופה, וירד לאזורי ה-90 משהו דולר, והוא עולה בימים האחרונים, וזה בעקבות כך שסעודיה מצמצמת את הפקת חביות הנפט, כמו שהיא הבטיחה, וזה קורה בגלל שהיא חובה איזשהו, איך להגדיר את זה, חוסר נוחות, התקפות מסוימות מצד החות'ים מתימן, אבל אני חושב שזה לא זה, זה כבר דעה אישית שלי, אני חושב שסעודיה מאוד לא מרוצה מההתייחסות של ארצות הברית, החברה שלה, וההסכם שהולך ומתגבש ונוצר מול איראן, שאיראן היא האויבת הגדולה ביותר של סעודיה, והם עושים להם פחות או יותר איזשהו נו-נו-נו, ארצות הברית יקרה, אם אתם לא תדאגו לנו מבחינת זה שאיראן לא תקבל נשק גרעיני, אנחנו נרים את מחירי הנפט, נעלה את מחירי הנפט, זה יפגע בכם קודם כל, שמחירי הייצור, מחירי התחבורה, מחירי הסחורות יעלו גם, וגם הסעודים הולכים ובונים איזשהו הסכם עם סין גם ל אספקת נפט, בתמורה כמובן לאיזושהי הגנה ביטחונית, כי הסעודית לא רוצים להישאר עירומים, במידה ואיראן תקבל את העצמאות הגרעינית שלה. אז זה כבר איזושהי דעה אישית שלי, מחירי הנפט באמת חוזרים לעלות, כבר היו לפני מספר דקות ב-111, עכשיו חוזרים בחזרה ל-109. זה מבחינת החדשות,
ריבית עולה למעשה גם בבריטניה לכל אלה שסוחרים על הבורסה שם בלונדון וסוחרים על הפאונד הבריטי, הריבית בהחלט עולה גם בבריטניה. דבר נוסף ששאלו אותי, שאתם שאלתם אותי, זה אם אני רוצה לסנן מניות קודם כל דרך הטריידינג ויו, ואני רוצה ספציפית ללכת לאיזשהו סקטור, למשל בסריקה שלי בתחילת שבוע אני מזהה שיש איזשהו סקטור, איזשהו ענף בתוך סקטור, שאני רוצה למצוא את כל המניות שנמצאות פה, למשל אני מצאתי שסקטור הפחם באמת לוהט, תרתי משמע בתקופה האחרונה, איך אני מגיע באמת למניות שמתעסקות בפחם. אז בטריידינג ויו יש לנו פה באזור התחתון, יש לנו פה את המשולש הזה, כשאנחנו פותחים אותו, יש לנו אפשרויות סינון, סטוק סקרינר. אנחנו לוחצים עליו, ואנחנו מקבלים פה את המניות, בואו נוריד את ה... סינון. כן, אז אנחנו מקבלים פה 11,000 מניות, רשימה של 11,000 מניות. אנחנו הולכים פה לפילטרס, ובפילטרס אנחנו נחפש קודם כל למשל אינדסטרי. אינדסטרי, אנחנו יכולים ללכת ולכתוב קול, יש לנו פה את ה... כתבתי C, יש לנו פה call, שזה פחם, ואני אומר לו שיסנן לי ויראה לי את כל חברות הפחם שנמצאות אצלו בסנן, הוא לא עשה את זה. אוקיי, אז הוא סינן לי. ויש פה 16 חברות, אפשר לעבור אחת, אחת, ופשוט למצוא את זו שמוצא חנת ביניכם, והכל, כמובן אפשר לעשות מעבר לסינון שלה, שלה רק פחם, אפשר לעשות סינון נוסף, או על עוד ענפים מסוימים, למשל מצאתי שגם סקטור הריט, בדיוק, כן, סקטור הריט, Real Estate Investment Trust, חברות נדלן שמספקות באמת דיבידנד יחסית בגבוה לעומת שאר החברות, גם נמצא באיזושהי עלייה מסוימת, אז אפשר לסנן גם אותו וגם את הפחם וגם עוד מספר חברות ביחד, אז זו אפשרות מסוימת. זהו. סליחה. אנחנו נכנסנו מניית ברקשיר האטווי, היא באמת מספקת מהלך מאוד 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 יפה. אנחנו שמנו את הסטופלו שלנו פה בשפל הזה, באזורי ה-318 דולר, כרגע מבחינתי אין, כבר לקחנו יעד ראשון, אבל אין איזשהו יעד שאפשר להזיז את הסטופלוס, מה שאני רוצה לראות זה איזושהי ירידה ושבירת C חדש, ורק אז אפשר יהיה להזיז סטופלוס, אז כל מי ששאל, כרגע אין לאן להזיז סטופלוס בברקשיר האטווי. מניה הראשונה שלי שאני רוצה לגשת אליה היום, שמצאתי מעניינת, כן, גם מהתחום של הפחם, BTU, שכבר ראינו אותה, תחום של הפחם מבצעת פה היפוך מגמה, שוברת פה לפני מספר שבועות C, חוזרת אל רמת ההתנגדות שמשמשת כרמת תמיכה עם פטיש, מחזורי מסחר באמת מתנפחים בעליות, הרגע אני מחכה לה שהיא תפרוץ את ה-C, את אזורי ה-27 דולר, תפרוץ בסגירה יומית, ולשים סטופלוס בשפל האחרון, ולהיכנס, באמת התחום הזה באמת מאוד מאוד חזק לאחרונה, גם בגלל עליית מחירי הנפט, עליית מחירי האנרגיה בכלל, ואנחנו רואים באמת עלייה בחברות האלה ובביקוש לפחם. מנה נוספת שכבר נכנסנו אליה
בעבר, היה חברה מקנדה, מתעסקת בחומרי גלם, גם פחם, נחושת, זהב, כסף, אבץ, מספר מתכות, מייצרת לנו פה מגמת עלייה מאוד יפה, וגם שיפוע הולך ומתפתח עם ההתקדמות שלה. יחסי הכוחות לטובת הקונים, כל פעם כשהיא עולה, היא עולה בעוצמה, מחזורי מסחר, גם אנחנו רואים מתפתחים בביקושים, בעלייה. אני רואה שהיא גם מאוד מסודרת, כל אזור תיקון נמצא באזור גבוה מקודמו, התיקונים לא חודרים לאזור התיקון הקודם, מה שאומר שאנחנו מציבים סטופלוס בשפל מסוים, הוא לא נשבר. הוא לא נשבר, וגם לא משנה גם אם מניה מבצע איזשהו תיקון ארוך טווח, השפלים האלה לא נשברים. מה שאני רוצה לראות עכשיו זה פריצה של השיא האחרון, אזורי $42, ותזמון כניסה כאשר השיא הזה נפרץ, אז Tech Resources, חברה מקנדה שמתעסקת בחומרי גלם, בעיקר מתכות. מניה נוספת שכבר נכנסנו להם מספר פעמים, יש כאלה שטוענים שהיא, כולם שואלים מי תהיה החברה, מי תהיה הגוגל הבא, מי תהיה המייקרוסופט הבא, האפל הבא, הנטפליקס הבא, שעל אף שנטפליקס כבר חותכת המון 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 מהמחיר שלה, אבל מתכוונים מי תהיה החברה שבעשור הנוכחי, תן תשואות מטורפות, כמו שהחברות האלה שציינתי קודם, נתנו בעשור הקודם. זה רוב הדעות, רוב הדעות, יש מספר דעות, אבל באמת הרבה מן הדעות, טוענים שזו NVIDIA, חברת Semiconductors, שלמעשה מתחילה להתרחב להמון המון המון תחומים, היא גם מחזיקה בהרבה מזומן, כמו מבצעת הרבה השקעות בעקבות הביקוש למוצר שלה. יש הרבה טעונים שאנווידיה, זו ההתפוצצות הבאה, קצת מצחיק להגיד כזה דבר, כי היא כבר התפוצצה בצורה מטורפת, במספר שנים בודדות, היא מתפוצצת פה, אני זוכר שנכנסתי אליה באזורי 2016, כן? אז בוא נגיד לשיא שלה, לא לאיפה שהיא עכשיו, לשיא שלה כבר כמעט 4,000%. אז עיתון שזאת תהיה החברה שתתפוצץ הבאה, זה, כלומר אם יש לה עוד כוח להתפוצץ, אז תהיה מבורך. חברה, המניה הזו מבצעת באמת תיקון, כמו רוב החברות בסקטור הטכנולוגיה, ובאמת תיקון עמוק יחסית. מבצעת לנו פה באמת, יוצרת פה איזשהו אזור תמיכה יחסית מאוד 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 חזק, כבר שלוש פעמים, שלוש נגיעות, שלוש בלימות באזור של $210, ומבצעת פה גם תחתית כפולה. כאשר התחתית כפולה הזו תיפרץ, אתמול היא קצת נשברה, מבחינתי אפשר כבר לתזמן פרק, כניסה סטופלוס בנמוך של התבנית, סטופלוס אני שם ב-$206. מי שנכנס בפריצת קו המגמה של התיקון, אז גם בסדר גמור, למי ששאל אותי בסדר גמור, זה הכניסה ביום רביעי שעבר, או יום חמישי, יום אחרי הפריצה, גם בסדר גמור, המניה נראית מאוד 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 טוב, חברה מאוד מאוד טובה, אז NVIDIA, ההזדמנות הבאה שלנו לכניסה. מניה נוספת, RMBS, גם מתחום הסמיקונדקטורס, וגם מניה שנראית מאוד מסודרת, עוצמות בעליות, מחזורי מסחר מתפתחים כשהמניה עולה, השיפוע שלה הולך ונהיה תלול יותר ויותר. אני שם קו אופקי על השיא האחרון, יורד לאינטרוול היומי, ומבחין שהיא פרצה ביום שישי האחרון, ועדיין אנחנו בשערי כניסה, אתמול לא עשתה יותר מדי, פחות או יותר סגרה באותו אזור סגירה של יום שישי קודם. כך שאפשר להיכנס
כבר במרקט בפתיחה של היום, אין בריחה מסוימת לפני הפתיחה, ואת הסטופלוס תשים בשפל האחרון, שזה ב-25 דולר ו-46 סנט, 5 סנט מתחת לנמוך של השפל. אלה שחושבים שההפרש הזה קצת יותר מדי גדול, יכולים לחכות לאיזשהו תיקון מסוים ושבירת שיא חדשה. אם זה יקרה, יש מצב שהמניה פשוט פורצת ושוברת שיאים, אז אולי לא ממש כדאי לחכות לכניסה הקצת יותר שמרנית. אז זו רמבוס, ומניה שלנו נוספת, זה AJG, מניה יחסית מאוד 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 יפה, קצת נחתה פה, חתכה המון מהמחיר שלה במשבר הקורונה, וחוזרת ונהיית שוב יפה מאוד לאחר בלימה, גם משולשת פה לאחר ירידות האחרונות, מבצעת עלייה מאוד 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 יפה, ומתקרבת לפריצת C. אז כן, AJG, חברת ביטוח, רואים, כן, לא הזכרתי חדשות מסוימות, כן, ברקשיר האתווי, היינו בתחילת הסקירה, ברקשיר האתווי, וורן באפט, מודיעה שהיא רוכשת גם חברת השקעות שמתעסקת בביטוח, ו-11 מיליארד דולר, אם כבר דיברנו על ביטוח, לא דיברנו גם על בוינג, שהתרסק לה אתמול מטוס בסין, גורם לירידות קלות, עדיין לא יודעים באשמת מי, אבל כן, כולם ישר יורים, אוקיי, אם בוינג התרסק, זה בהחלט תקלה במטוס, עוד לא ממש, לפחות עד עכשיו, לא מצאו את הקופסה השחורה, שמלמדת את מה התחולל בזמן ההתרסקות, בזמן הטיסה בכלל, אבל כולם לאחר הצפייה בסרט בנטפליקס על ההתרסקויות של בוינג ב-2018-2019, ישר מקשרים את זה לתקלה במטוס, תקלה בחברה, נגיד שהמניעה מגיבה באיזשהן ירידות, אבל לא ירידות יותר מדי עוצמתיות, ייתכן וזה גם מה שגרם אתמול לדאו ג'ונס, הדאו ג'ונס קצת לדשדש או אפילו קצת לרדת, כי לבוינג יש משקל יחסית גבוה במערך הדאו ג'ונס, בהרכב של הדאו ג'ונס. זהו, חברים, עד כאן להיום, מקווה שזה היה מועיל, מקווה שיהיה לכם המשך שבוע מסחר מוצלח, אנחנו נתראה שוב בשבוע הבא, תודה רבה שהשתתפתם, ביי ביי. Yeah.